דקה לשיגור מיירה. חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, שיגור. הצלחת הניסוי הינה תוצר של מאמץ טכנולוגי הנדסי כביר, שיתוף פעולה של מהנדסי ולוחמי חיל הים לצד מהנדסי התעשייה האווירית. מדובר במאמץ טכנולוגי שדרש פיתוח מורכב לצד שילובים, התקנות ובחינות דקדקניות של מערכת לחימה מתוחכמת על גבי ספינות צער השש. המערכת תהווה נדבך משמעותי נוסף בשכבת ההגנה הרב-שכבתית של ספינות הטילים של זרוע הים. ובהשתתפותה בהכרעה צהלית כנגד מגוון תרחישים ואיומים מהים ומהחוף.